Parole. Cosa Oh, sono Achievement unlocked, Obstacle Building. building. The Aperture Science Standard Cooperative Testing Course. Ok, esola la base. Celebrate. I have a surprise for you. An extra special bonus course that ends with us finding and freeing humans. Told you. Thanks to you, I know where to find them. I removed their security and powered up their rescue door. Now we just need you to release the humans from their imprisonment. אני לא יכול לראות שערים. They'll probably throw you a party. אוי. הנה. מה קרה? קורס מספר 5, Mobility Gels. אוו, אז אנחנו עדיין לא הולכים לבוא. Hugs. Area of underperformance. Portal travel. וואו, זה הרבה. כן. משתמשים בהרבה פורטל של המשחק הזה. לא סתם קוראים לפורטל. עשיתי יותר צעדים ממך. טוב. בוא נלך לשם, איך אנחנו עושים את זה? קצת מומנטום. איך ראיתי את זה ישר? אני לא יודע. וויהה! לא, רגע, זה היה הרדלייט סרפסס. אז אולי זה. זה... בוא נראה. זה היה הדבר הכי חכם שעשיתי. שוב. אני פה. אתה שמעת את מה שהיא אמרה עכשיו? מה? במשפט האחרון שהיא אמרה. לא. מה אמרה? לא יודע. שוב. אני פה. טוב זה יאללה זה ישן יותר כן זה ג'לס למה אנחנו נופלים ככה? למה אנחנו לא נופלים תוך הריבוע? למה יש לואודינג באמצע נפילה? כי זה הדרך של ואלף כאילו לעשות מעברים היית צריך לראות את הסדרה של האף לייף של מישהו שנקרא וקס הוא מסביר על כל הטכניקות של ואלף איך כאילו להתמודד בצורה מגניבה שלא שמים לב אליה עם טכנולוגיות כל כך ישנות אני חושב שפורטל נראה לי נחשב במשחק גרפי גדול ויחסית לזמן שהוא יצא בוודאי Those other courses were fun, but let's be honest. I need human test subjects for it to be science. Yay! איך קוראים לזה? Propulsion gel. לא. Propulsion. אז repulsion gel. כמעט. אנחנו קופצים יותר גבוה כל פעם? כן. שנייה ו... מה זה עושה? אוו! אוו! יותר רגעני. עכשיו בטח יש פה קמפיינים כאילו למעלה. אוו! לא! More repulsion gel. אכפת לך כאילו ללחוץ על המשטח שם? לא זה, אוקיי. אבל אם אני לוחץ על המשטח... אז זה נופל. המשטח, כן. ייי. היא אמרה just for fun, אנחנו רובוטים. לא, מה אני אגיד לך? הנה היציאה פה. ויש פה... Portable surface? כן. אז הנה. אוקיי. רגע, צריכים לעשות היי פייב כדי שזה יהיה אמיתי. אני חושב... אוקיי.
יש לי הרגשה שהיא לאט לאט אוהבת אותנו יותר. בוודאי. היי פייב. Asking for trouble. הנה, asking for trouble. וואו. עוד achievement. לא, אתה משגע, אתה תשבור את זה. דו די. למה זה? נראה לי, אני אמור להיות בצד השני. וואו. הנה אני. בוא נראה מה הרוחב. אה, לא הספקתי לראות. בוא נראה. סתם כדי שזה מגניב. לא, לא, הרוחב, כן. Ocular input? לא, לא כתוב פה הרוחב. אוקיי. Are you curious about the humans? It seems some of the last non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks. I think they wanted to punish them. Do not leave your belongings here, they're not going to include them testing. That's why humans couldn't complete these courses. They treat their friends as enemies. Okay. Do not leave your belongings here. Loiter for more than 20 minutes. Touch the glass. Do wear shirt and shoes at all times. Move quickly to your test track. Not forget to not touch the glass. Not do not forget forget. Ah. איפה אתה? לא, אני... אוקיי. יש פה פנלי. ייי! לא, אני רוצה... אני איש פנלי מן. איש פנלי מן? אני לא, אני... לא, אתה איש פנלי דוד. איש פנלי... אני איש הלייטברידג' מן. וואי! נכון שזה היה רעיון נורא מטופש. לא, זה לא, זה לא. פוט. אוקיי, תראה פה פורטל? שזה פה. לא, אנחנו לא נצליח, נכון? Time for a funnelly. אי אפשר. לא, לא, אני אוהב אותנו. אבל הם גרים פה יפה. כן. גרפיקאית, לא, לא. Now you're just wasting my time. Shut up. מה זה? השתמשת בזה? רגע, מפה אני יכול לראות שער. אתה תעלה שם, תעלה כאילו קפוץ למעלה. פונלי מן דוד. פונלי מן דוד. אבל... למה אני יכול? יש שם קטווק שמובילה לתוך ה... זה עוזר? מה? הג'ל. כי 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 כי, אתה צריך לראות ג'ל פה. אתה יכול לראות פה אותה לכאן? לא דרך זה. או שכן, שנייה. אולי אתה יכול לקפוץ על משהו? רגע. לא. תנסה אולי לקפוץ על... תנסה לראות ריקול של ג'ן איפשהו באזור שלך, ואז לקפוץ על זה ולראות דרך. לא יודע. המקום היחיד שאני יכול לראות עליו שער זה שם. שם. האמת שזה יכול לעזור לי גם. תעשה זה. תראה ריקול של ג'ן לפה. אוי לא. פונלי! בשביל זה יש לנו פונלי. טוב. אוקיי, עכשיו תראה. מעולה. אוקיי, עכשיו אני אעשה את זה. אוקיי, אל תראה יותר. עכשיו... בוא לפה עכשיו. אוקיי. תעמוד על הכפתור. אוקיי, אני אקפוץ למטה. I believe. אוקיי. לא, אוקיי.
חושב ששוב תקעתי את עצמי, תחזור לשם רגע. אוקיי. הבנתי. אני צריך להגיע לפה. אם אני מגיע לפה, אני יכול לעמוד על זה ולעשות קפיצת מומנטום שתוביל אותי לשם, ואז אני אקפוץ חזרה מהקיר. לא. אם אני מגיע לפה עם מומנטום, אני יכול פשוט לקפוץ לשם. אני יכול לנסות לראות ג'ל על ה... אם אפשר שם, אבל לא נראה לי שאפשר. לא. הג'ל יכול לצאת רק משם. צריך שכאן יהיה ג'ל, איפה שאני עומד עכשיו. צריך פונה לי שתוביל אותו. כן. בוא נראה. This close, and that's what you do. אולי אתה תן, בוא נחליף תפקידים. נראה אם אתה יכול לעשות משהו אחר. אוי, שיט. צריך זווית של 45 מעלות. You're making this harder than it needs to be. בוא נראה. שנייה, בוא נחשוב רגע. היציאה היא שם. פונה לי מפה אי אפשר לעשות. פונה לי כן אפשר לשים שם. ואם היה פה... רגע, אם... אם אני יכול איכשהו... לשים שער שם ולשים אחד פה אז... כן, אבל אתה לא תצליח לשים שער שם. כי אין לך דרך לעבור בלי לעבור באנציפיישן גריד. תראה מה אתה יכול לעשות עם הג'ל. מה?
נראה לי שאפשר לעשות כזה דבר. חכה שם. וואו, זה מסובך. אני חושב שאנחנו הופכים את זה ליותר מסובך ממה שאתה צריך להיות. לא, אני לא יכולה להגיע בקפיצה לשם. אוקיי, בוא נראה. כן. הרי קפיצת מומנטום, אנחנו יודעים שזו קפיצת מומנטום. נכון. עכשיו... כדי לבצע את הקפיצת מומנטום הזאת, אנחנו צריכים להשתמש או בג'ל, או פשוט להגיע, לקפוץ מפה לשם, שזה לא הגיוני. אז הג'ל. אז צריך או לשים ג'ל כאן, או בכלל מראש להגיע לשם. אם אתה מגיע לכאן, אז אתה יכול פשוט לקפוץ על הג'ל ולעשות קפיצת מומנטום רגילה. זהו, שאין לך פה מה לעשות. אולי אתה יכול להעביר פונה... אולי... אתה יכול להעביר פונה לי בצורה כזאת שישאב אותי? נגיד, לשים את זה בצורה הפוכה שאפשר... נגיד... שים את הפונה לי שם? שכאילו, שם? איפה? שם. הלו, תצביע. אוקיי. זהו, שזה לא... אוקיי, הבנתי משהו. כן. המשטח הזה חייב לשמש להעברת ג'ל, כי הוא לא יכול לעשות שום דבר אחר. אז זה אומר שכן יש דרך להעביר ג'ל משם לפה. או מכאן לפה. אוקיי. בוא נראה. אתה יכול להגיע לשם. נכון. אם... איך הגעת ללמטה? אני עומד מאחורי האנציפיישן גריל. אה. אוקיי. אוקיי. אוקיי, הבנתי עוד משהו. אתה יכול להגיע לפה? כן. כן? כן. אתה יכול להזיז את הפורטל קצת הצידה? אוקיי. זה מאפשר קיום של שניים? לא. אוקיי. אנחנו צריכים, אם אנחנו מעבירים לפה... יש שם קטווק. כן, אני יודע, ראיתי אותה. אמרתי לך היום. כן, אבל... נראה לי שהיא שמה הסחת דעת. כי... אין אפשרות להגיע אליה. אוקיי. אוקיי, תקשיב. אם אתה... אם אנחנו מצליחים לשים ג'ל פה, למה זה לא יכול להצביע לי? למה? אוקיי, פה. איפה שאני עומד? לא, סתכל איפה שאני עומד. כאן. אם אני צריך לשים פה ג'ל מתחתיי, אז אפשר לעבור את השלב. אבל זה לא אמור להיות אפשרי. אה? לא אמור להיות אפשרי. איך אתה יודע? ככה אני מניח. אני דווקא חושב שכן, שאנחנו כן צריכים לעשות את זה באיזושהי דרך. להשתמש בפאנל אולי, לא יודע.
טוב, זה מאפשר קיום של שניים? כן. מה? אוקיי. אפשר לשים שם שני פורטלים. אבל במה זה עוזר לנו? אולי... אוקיי, הסמלים של השלב הזה זה פאנל, ריפולשל ג'ל וגו. אוקיי. זה הסמלים של השלב, זאת אומרת שאנחנו צריכים להשתמש בשלושת אלה כדי לעבור את השלב. כן. אנחנו צריכים להשתמש בכל הפורטלס שנגישים לנו בשלב הזה כדי להגיע למטרה שאנחנו צריכים להגיע אליה. למה החלק הזה, שים, סתכל רגע למטה, למה החלק הזה מופרד מחלק אחר? אני ממש לא יודע. אין מושג. ביאשתי. מה אתה יכול לעשות עם זה? אתה יכול לראות לשם, מה אתה יכול לעשות עם זה? אנחנו צריכים שפה יהיה ג'ל. איך אנחנו מביאים את הג'ל לפה? לאיפה? פה. זה מה שאמרתי קודם. שם אתה יכול לשים שער. אתה יכול לשים גם שם שער. טוב, אתה יכול להעביר, תביא רגע פרופורשן ג'ל משם. לא, לא. אני צריך לחשוב, שנייה. אני מנסה לחשוב רגע על ה... בלי לעשות כלום, כי אולי זה מבלבל אותי. הבנתי. אוקיי. הבנתי מה אנחנו צריכים לעשות. הרבה יותר פשוט ממה שאתה חושב. טוב, אתה יכול להיות בחדר הזה? הסתכלת באינטרנט? לא. אוקיי. אוקיי. אני לא יודע אם זה יעבוד. בוא נראה. תראה.
ביחד. הבנתי אותך, יפה מאוד. עכשיו, בוא לקוריאו. אוקיי, נלחץ על כפתור. או שיט! הייתי צריך להמשיך לחוץ פרוד. רגע. אני פשוט ציירתי על דף את כל מה שיש בשלב. ואז הבנתי מה אין לנו מה לעשות. שיט! למה זה לא עובד? אני לא צריך לקפוץ את זה. זה לא מה שאנחנו צריכים לעשות. זה הגיוני, אני... אתה רוצה שאני אנסה? לא יכול לעשות, שנייה, אני נלחץ על הכפתור. אוקיי. מה? הצלחת. מה עכשיו אבל? אולי הקטווק? לא... פונה לי והקטווק. אני לא חושב. שים את הפאנלי המאונה. סליחה, הייתי חייב. המאוזן, לא המאונח. פאנלי מאוזן. אבל הפאנלי, אין לנו מקום לשים בו. שם, זה. שאני אלקט בפנים. לא, אבל אז מה זה? יעצור לך את המומנטום. אוי, תן לי לנסות עוד פעם, לקפוץ. תלחץ על הכפתור. נו באמת, זזתי. אתה פשוט צריך להמשיך לחוץ קדימה, זה היה... אוקיי. פשוט צריך לכוון. אני אנסה שוב. כי אני חושב שאפשר לשים את הפאנלי שם, ואז ליפול על זה. היית כל כך קרוב! עוד פעם אחרונה. רגע, תן לי שנייה. קדימה, פאנל. פאנל. Take me to your leader. קדימה. או שאני פשוט... רעיון. מהזווית שלי זה נראה אחרת. אבינתי, אבינתי, אבינתי. ביי ביי! בואה! I understand Jesus now. The concepts of cultural mania depression. אוקיי, עכשיו תולי. וואו, שלוש, ארבע, תנופה, ביי. רגע, ואז... לחץ? אני לוחץ. קטווק. קטווק. יש לך שם פורטה בסרפס? יש לי כאן. יש מולך, יש מולך. כן, כן, כן. אז פונה לי. אוקיי, עכשיו אתה צריך... לא, לא, לא. לא, ממש טוב. זה תעשה את מה ש... יש לי לקפוץ. תתחיל לקפוץ. I believe I can fly. כנס לפורטה. רגע, אז I must die. האמת שנראה לי היית יכול לקפוץ, לא יודע, אם ה... לא, אבל היה לוקח שנים עד שהיינו מגיעים לכזאת אנרגיה פוטנציאלית. יודע מה? תעשה את זה על הצד, ואז כאילו על הריבוע הנפרד שם אני אשים לך לפחות. יו! יו! חטטוטו! חייו! לא? נו, נו, הנה, עכשיו, יש לך מספיק. נכת! אין לך מספיק. זה בכלל לפונה לי, מה אני מתמטרם? רגע. אמרתי לך שזה לפונה לי. אמרתי לך שזה לפונה לי. זהו. גרייט. נמשיך. חדדה. לא, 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 לא. שיט. לא, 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 לא. אל תפסיק ללחוץ קדימה. זה מין אשליה כזו, זה נראה כאילו אתה תעקוף את זה, אבל אתה לא עוקף את זה. בלי מחשבה. No thought, just stupid. אל תסתכל למטה.
stupidity for the win. ששש, הרגשתי שאני עומד להיכשל. Stupidity for the leadership. קדימה. זהו. יש. תודה. או, כן. Preparing for human testing again. I checked an old suggestion box. The number one request. Less deadly tests. That's ridiculous. תתחיל איתי, אבל אני ארס פיין. But they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion. סקייפ. I'm seriously not paying attention. אני חושב שכשאתה מזמין אותי, אז זה בעצם יהיה שאני מנצח. ואז אני אוכל לעשות את הצ'ימן. טוב, נו, רגע, אבל בואו נחתום את הפרק. אוקיי. תודה רבה שצפיתם. אם נהנתם, תנו לנו לייק. תשאירו תגובה ודעתכם. וסאבסקרייב לעוד עדכונים איתנו. תודה רבה שצפיתם. להתראות בפעם הבאה. ביי. ביי ביי.